ערב טוב, איזה חגיגה, לראות קהל, כל הכבוד, מחיאות כפיים לכם. קוראים לי שרון רוסטוב זמיר, אני ראשת המחלקה הווקלית, ואני מאוד גאה הערב לקיים את הקונצרט הזה שחלמנו עליו למעלה משנה, וסוף כל סוף התאפשר לנו עם קהל חי וגם עם קהל בבית. לקיים את הקונצרט הזה. אני אצמצם מאוד את מה שאני הולכת להגיד, משום שהקונצרט הוא ארוך, ואני מעדיפה שהזמרים ישירו מאשר שאני אדבר. אז כמו שאתם רואים, התוכנית הערב מורכבת מרומנסות ואריות רוסיות, וכרגע אני קצת אברבר בעניינים האלו. בעצם המילה רומנסה, אשר מגיעה מהמילה רומני, ומשמעותה כביכול עם צועני, משתמע מכך שיר שמלצי, מלנכולי, לרוב בלדי, בסגנון צועני ועממי. למרות שלא באמת הכוונה לצוענים, אלא במשמעות תיאטרלית רחבה יותר ואותנטית. למילה יש גם היסטוריה שמתחילה בבלדות הספרדיות, והרומנס הפך במאה ה-18 לפרק לירי פשוט, אבל גם לקטע מתוזמר לכלי סולו. המילה רומנסה ברוסית מקורותיה בחצי השני של המאה ה-18, כאשר השיר האומנותי הצרפתי המלודי יובא הישר מפריז לסלונים של המעמד הגבוה הרוסי, ואשר בפסגת הרומנטיסיזם נגעה בליבם של מלחינים רוסים רבים שהעתיקו את הפורמט, אך הפכו אותו למשהו יותר אותנטי, הן מבחינת הלחנים והטקסטים בעלי ייחודיות רבה, משום השימוש במנגינות אשר לקוחות מהמסורות העממיות. גם בסלוני האצולה וגם האוכלוסייה הפשוטה יותר יכלו ליהנות מהרומנסות באופן שווה, אשר במאה ה-19 כבר הפכה לז'אנר קבוע ומוכר של שיר או בלדה, לרוב סטרופית, העוסקת בחוסר מזל, סיפורים טרגיים, אהבה נכזבת, תשוקה, סיפורים בסגנון נורדי ואפל, סיפורי נדודים או לחלופין נושאי טבע, סיפורים מיתוליים עממיים, לרוב בליווי פסנתר או גיטרה. יש לנו שני קטעים הערב שהם בסגנון יותר עממי, יותר פשוט ויותר היתולי כפרי כביכול. קיימת גם הרומנסה האכזרית, שממנה נשמע הרבה הערב. היא עוסקת באהבות נכזבות, בלב שבור, אהבות אסורות, אהבות בלתי מושגות אשר מסתיימות בטרגדיה, מוות, או לא עלינו התאבדות. לרוב צ'ייקובסקי ערבב בין המקרים בחייו האישים ובין הנושאים שבחר לכתוב עליהם ברומנסות, וכמובן גם באופרות, ועל אונייגן אני אדבר בהמשך. במאה ה-20 היחס לרומנסות הפך מזלזל, והם איבדו את הזוהר שלהם, ונחשבו למיושנות ולרומנטיקה זולה, במיוחד בתקופה הסובייטית תחת סטלין. משנות ה-70 ותודות לזמרים מודרניים והקלטות רבות, הן קמו שוב לתחייה לציין את דימיטרי הוברוסטרובסקי ואנה נטרבקו, אשר להן הרומנסות הן כלי להבעה קולית ורגשית מהשורה הראשונה. הרומנטיקה הרוסית שאתם הולכים לשמוע ערב לא התעוררה לה בתוך וקום של קיום, אלא התפתחה לאיתה דרך מסע ארוך. השירים הרוסיים ללא ספק נעוצים עמוק בשורשים עממיים. במאה ה-18 הכניס פטר הגדול חידושים כשהביא אופנות מוזיקה מערביות לרוסיה. בשנים הבאות, במהלך שלטונן של הצרינות יליזבטה וקטרינה, משכה חצר הקיסרות הרוסית הרבה מוזיקאים בעלי שם, רבים מהם מאיטליה. הם הביאו עמם מסורות אופרה איטלקיות ומוזיקה קלאסית באופן כללי, שהשפיעו על דורות העתיד של מלחיני רוסיה. כמה מן המלחינים למדו באיטליה אצל אותם מהגרים איטלקים שזה מקרוב באו והלחינו יצירות ווקליות ואינסטרומנטליות במסורת האיטלקית הקלאסית שהייתה פופולרית באותו זמן. יש סיפור שלצ'ייקובסקי בגיל 16 היה מורה לזמרה איטלקי, והוא היה מופיע לשיעורי פיתוח קול כולו מאופר עם פאות. ראשון המלחינים הרוסיים הגדולים ששילב מוזיקה רוסית ילידית במוזיקה החילונית היה מיכאל גלינקה,
שחיבר את האופרות המוקדמות ברוסית, חיים למען הצאר, ורוסלן ולודמילה. הן לא היו האופרות הראשונות ברוסית וגם לא הראשונות שהלחין, אבל הן התפרסמו בשימוש הברור והבולט שעשה בנעימות ובנושאים רוסיים ובכך שהושרו בניב מקומי. מוזיקה עממית רוסית הייתה למקור העיקרי לדור הצעיר של המלחינים, קבוצה שכינתה את עצמה החמישייה בראשותו של מילי בלקירב וכללה את ניקולאי רימסקי קורסקוב, מודסט מוזורסקי, אלכסנדר בורודין וסזר קוואי, הצהירה על כוונתה להלחין ולקרב לציבור הכללי את המסורות הרוסיות הלאומיות במוזיקה הקלאסית. בין יצירותיהם הבולטות ביותר של החמישה היו האופרות אלמת השלג, סנגוריצ'קה, שממנה נשמע אריה היום, סדקו, שגם ממנו נשמע אריה היום, בוריס גודנוב, הנסיך איגור, חובנצ'ינה ועוד רבות. תקופה זו הייתה עדה גם לייסודה של האגודה למוזיקה רוסית, RMS, בשנת 1859, בהנהגת המלחינים פסנתרנים אנטון וניקולאי רובינשטיין. החמישה הוצגו לעתים קרובות כיריבי האגודה למוזיקה רוסית. כשהחמישה מתגדרים בזהותם הרוסית הלאומית, והאגודה מצטיירת כשמרנית יותר מבחינה מוזיקלית. ועכשיו אני מאוד אשמח להגיד כמה מילים, קודם כל על המלווה הנהדרת שלנו, ראיסה, ואני אספר עליה. אני יכולה להגיד על ראיסה, בלי הדף שלה, שהיא נולדה בקישינב, ושהיא זכתה בהרבה תחרויות, היא ניגנה גם בתחרות צ'קובסקי, וזכתה, היא מלווה באופרות ובקונצרטים, והיא נמצאת איתנו באקדמיה מ-1991, והיא עבדה ללא לאות כל סמסטר א' עם הזמרים הנפלאים שלנו, והכינה אותם לקונצרט הזה, ואני מאוד מאוד שמחה להציג את ראיסה, טרייביץ', בבקשה. אני בטוחה שהזמרים שלנו מאוד מאוד מתרגשים וכבר ממש כמהים לעלות לבמה ולהתחיל את הקונצרט. אני שמחה להזמין את אוהד, את שני, יואניס, ואת חנה ואלכסנדר. לצערנו מאיה סייג חלתה הבוקר ולא תשתתף בקונצרט. תודה רבה לכם ותהנו. Ропот вольный.
es lieben Morgnavanie, mir zabudnai, mir znaje slova bezumna skazat. Rabia chayka yubil bistralodnai, ulius vandani ritat. Thank you.
Как сон неотступный, грозный, мне снится соперник счастливый, и тайно, и злобно кипящая ревность пылает, и тайно. Печальное время, мы снова обнимем друг друга и страстно.
Oh,
солнца свет и ночи тьму. И одинокую тропинку покоя счастливейшие годы.
Мысли тайны от умана,
vive morier anilis, nat moriem stoia. Mie cibul administrieli ostri Ad smierta nibies broma havrago, ad vajni lonis trampal nocnich velikich ad in bok, o griomo Oh,
רוצה לנוח קצת? בואי ניתן לך לנוח קצת, כמה דקות. רציתי לומר שהזמרים הערב הם מכל השנים, וזה מה שיפה ברפרטואר הזה, שאפשר לשיר אותו בכל הרמות, בכל הסגנונות, וזה מתאים גם לזמרים מתחילים מאוד מאוד, שזה פעם ראשונה שהם בכלל עומדים על הבמה הזו, וגם לזמרים היותר מנוסים בשנים היותר מתקדמות שתשמעו לקראת סוף הערב. אני אגיד רק כמה מילים על אונייגין וניתן לראיסה קצת זמן לנוח, ואני חושבת שמגיע למחיאות כפיים. אנחנו נשמע כמה טעימות מאונייגין, את יכולה עוד לנוח. במאי 1877 פנתה זמרת האופרה יליצ'בטה לברובסקיה לצ'ייקובסקי והציעה לו לכתוב אופרה על בסיס עלילתו של הרומן של פושקין יבגני אונייגין. צ'ייקובסקי בזיכרונותיו כותב כי הרעיון נראה לא מציאותי, אולם לימים התלהב ממנו והחל לעבוד על האופרה. צ'ייקובסקי השתמש בלברית במשפטים מהרומן ובחר סצנות אשר יראו את העולם הרגשי של הגיבורים. בהתאם, עלילת האופרה מתארת אירועים בודדים על מנת לגרום לצופה להבין את הרצף ולא מציגה סיפור המשכי. צ'ייקובסקי ידע כי עלילת הרומן ידועה היטב ברוסיה וכי כל צופי האופרה מכירים אותה, לכן רצף עלילתי ופירוט של העובדות לא היו אלמנטים חשובים בהרכבת האופרה. צ'ייקובסקי רצה להתמקד ברגשותיהן של הדמויות ובאירועים מכוננים של הדמויות האלה, כאשר הצופים השלימו בעצמם באמצעות הידע שלהם את עלילה. למשל, בסצנת המכתב שהאריה המפורסמת של טטיאנה מזכירה כמעט מילולית את מכתביה של אנטונינה מליוקובה, שהייתה תלמידתו לשעבר של צ'ייקובסקי, ואשר כתבה לו מכתבים שרובם הסתיימו במילים, ואם לא תענה לי אני אזרוק את עצמי לנהר או שאני אתאבד. ולימים היא הפכה אשתו בנישואים אומללים, ובאופרה שזורים הרבה אירועים אוטוביוגרפיים מחייו ומחשבותיו של צ'ייקובסקי, ובמיוחד מהעולם הרגשי המיוסר שלו. כעת נשמע שלושה קטעים ידועים מאוד, את הדואט הראשון בין טטיאנה לאולגה, את האריה של אונייגין ואת האריה המפורסמת של לנסקי, קודה קודה, לאן לאן. אני מתכבדת להזמין את קמי, גולדן, ישי, אלכסנדר,
ואת ראיסה כמובן, תהנו. Так же мне с искусства.
Подумали
Сердечный друг, желанный друг, приди, приди.
страницы считали ночная, знали без связных чекетской борьбе. Всюду со мною жизнь обоняя, туда все та же одна роковая. Thank you.